כן, בסתא דשמיא אנחנו מתחילים את הדרוש זין במערכה השלישית ברזין גנזין ויהב יעקב את רחל עמוד עין תת עמוד עין תת תחזה כתיב ואהבת את אדוני אלוהיך דעה חיובה היא ויהיו על בנש לתקן כפה רחימותה דקוצה ברכוש חינתה בטרן לבבות שעל האדם יש כאן חיוב להתחזק באהבת הקדוש ברוך הוא להתחזק באהבת הקדוש ברוך הוא והשכינה בשני לבבות מה זה שתי לבבות? שכינתה עילה ושכינתה תתאה זאת אומרת, השכינה העליונה בדרך כלל זה הבינה והתתאה זה המלכות. אבל זה כנגד, אפשר לומר, לפי ההמשך, כנגד הטרנו גבין, דיינו רחל ולאה. ראינו כבר, באמת בעניין הזה של אהבת השם, שלא מספיק לדבר רק על עניין של אהבה של הקדוש ברוך הוא. אלא יש כאן, גם כן, זה כל הדרוש הזה, כל הדרושים האלה, סביב מערכת הזו, זה העניין של הדרוש של האהבה של השכינה. כנגד מה שכתוב, ויהב יעקב את רחל. וזה באמת צריך לרמח"ל הוא נתן באמת חשיבות גדולה, לעניין הזה של אהבת השכינה. ובאמת זה לא... צריך באמת להתבונן בעומק מה זה עניין של אהבת השכינה. אם אתם זוכרים, ראינו כמה פעמים צריך לראות באמת את האיגרת הזאת, איגרת פתת, שמדברת הרבה על הזוהר, על החשיבות של הזוהר, אבל על ההבדלה שיש בין אהבת הקדוש ברוך הוא, הבחנה הכוונה, בין אהבת הקדוש ברוך הוא לאהבת השכינה. מה, איך אפשר לעשות, זה הרבה כבר שאנחנו מבחינים בין קודשא בריך הוא שכינתה, ודאי שזה בדקות, אבל השכינה זה מה שמתגלה בעולם הזה, השוכן איתם בתוך תומותם, אבל מה זה עניין של אהבה של הנקודה הזאת, דהיינו של הנקודה ששוכנת בתוכנו. אז תסתכלו בעמוד נון דלת, שמדבר על בדרוש אחר, כן, של בסוד האהבה, הענבה, והיה בניח השם מכל וכם מסביב. תסתכלו עמוד נון דלת, בהערה 27, ובהערה הזאת הבאנו את האגרות. כך הוא כותב הרמח"ל, לרבו אהבת קודשא בריך הוא, היא נמצאת בכל חסידי ישראל. כלומר, כשאתה מדבר לתלמיד חכם או לרב, אתה מדבר איתו על אהבת השם, הוא לא מבחין, הוא מדבר על אהבת הקדוש ברוך הוא. מה זה אהבת הקדוש ברוך הוא? השומרים משמרת אלוהיהם באמת וחרדים על כל דבר, כל דבר מצווה, סור מרע ועשה טוב. זה אהבה, הוא לא מפרש אותה, אבל זה אהבה הידועה והמפורסמת אצל כל חסידי ישראל. למה אומר חסידי ישראל? למה אומר חסידי ישראל? כל ישראל. לא, בגלל שאהבה זה בחסידות. מי שלמד מסדר שערים, הוא יודע שהאהבה והיראה היא נמצאת אצל החסיד. אז טוב, אז זה מצווה או זה חסידות? לאהוב את השם, זה מצווה או חסידות? אז ודאי שזה מצווה, אבל גם שזה מצווה, אבל אם מוטלת על חסידים, זה נקרא מצוות חסידים. היות שבאמת על הרוב, אתה לא יכול לחייב אדם לאהוב. ליראה, גם ביראה אתה לא יכול לחייב את אדם ליראה, אלא אם אתה יראת העונש, אז זה אפשרי. אבל יראת הרוממות,
יראת הרוממות זה יראה שצריך הרבה הרבה שכל, הרבה חוכמה. הן חוכמה היא יראה, כמו שמע שלמה המלך. זאת אומרת שביראה אנחנו מבינים שגם זה לא מיועד לכל אחד. למה? האם באמת, האם אפשר לומר שיראה מילתא זוטרתא? זה לא מילתא זוטרתא. ואם זה לא מילתא זוטרתא, אז אם כן, יש ודאי העניין של חוכמה אחריה, ואהבה עוד יותר. אז העניין של האהבה, בלפי גרד שכותב כאן, היא מצויה אצל כל חסידי ישראל. לכן באמת הדיוק של חסידי ישראל, בגלל שלפי הפרק י' ת' שמסי שרים, האהבה זה דבר שאדם צריך להתחזק בו בעת עשיית המצווה. גם מה זה בעת עשיית המצווה? זה לא אהבת השם. לא, אהבה שקשורה לציווי שלו. זאת אומרת, בציווי של הקדוש ברוך הוא, אז כן יש עניין לקיים את המצווה, בלשון של זה שרים, האופן של המצווה. יש המצווה ויש הדרך לעשות את המצווה. איך אתה עושה את המצווה? אם אתה ככה עצבני, ואתה גם לא אם לא עצבני, לחוץ וצריך לנח תפילין ולהוריד תפילין וללכת לעבוד, אז בדי שאתה לא מראה שום אופן של המצווה, אלא כמו זה אנשים מלומדה. אז הדרך שלמשל הבן ישראל אומר, כשאתה מנשק את התפילין ואתה מנשק את השין עם שלושה ראשים וארבעה ראשים, תכוון למנורה שיש בקנים, וזה חיבור מצווה, כלומר נשיקה, אתה נותן נשיקה. טוב, חוץ מזה, אנחנו לא אומרים באהבה שצריך חוכמה כמו שיש בעירה. בעירה אנחנו אומרים, אין חוכמה עירה, כלומר צריך עירת הרוממות. עירת העונש זה לא צריך, אבל בעירת הרוממות כן יש צורך בהשכלה. מהי השכלה? מהי השכלה בעירה? מה אני צריך להשכיל? על מה אני צריך להשכיל? על הנוכחות של הקדוש שנמצא על ידי, עליי, בצד ימין, בצד שמאל, מולי, אחוריי, על הראשי. אז לסגל מציאות כזאת של הנוכחות, דיינו הכבוד של השם, שהוא מסבב אותך, זה צריך השכלה גדולה. איך, מה בדיוק מהקדוש ברוך הוא יכול לרדת ולהתחבר עם התחתונים? זה חלק שנקרא מלכות השכינה, בעצם. השוכן איתם, הערה שמשכנת את העולם, משגיחה על העולם. אז כשאדם הוא בהרגשה הזאת שההשגחה, עין רואה ואוזן שומעת, אז הוא יכול להתעורר. טוב, זה באיראן אפשר להבין ולהעמיק עוד, אבל באהבה. העניין של האהבה, איפה אתה נמצא? כלומר, אדם צריך לרקוד, צריך ללבוש בגד מיוחד. כן, יכול להיות שאלו הדברים שהם נראים שולים, אני אומר שולים בגלל שכמו שכותב מסד שרים, הרבה דברים נלקחו מן החיצוניות כחסידות, ואין להם מלהב לחסידות, גולמי חסידות בלשון, זה גולם שאין לו צורה, זה גולמי חסידות. כמה דברים שאנחנו כביכול, שמתחסדים עם קונם, אני לא מדבר על אדם שמתחסד בכלל, אז הוא לא עושה שום דבר. אבל אלו שרוצים לעשות משהו, הנה הם עושים דברים של גולמי חסידות. אז איך אפשר לאהוב? להתקשט כמו קלה, מתקשטת לבעלה, ולא לעסוק בחיצוניות ובנראה. אז מה זה אהבת השכינה בכלל? קשה לנו, אהבת הקדוש ברוך הוא, זה הקיום של המצוות, שאתה מראה חיבה לקיים את מצוות אב, ואתה מזומן לקיים המצווה, או אתה אהב ורץ,
אתה רץ, כלומר בכל אפשרות שאתה יכול להראות את המוטיבציה הזאת, אז זה סימה של אהבה. אבל אם אתה בא וכמעט יושן, חצי רדום, חצי מסתכל, חצי מתפלל, חצי עונה, הוא עייף וכו', אז בדי ש... כמו שכותב המתשרים, אם אדם לא יעורר את התנועה החיצונית, איך תתעורר התנועה הפנימית? כלומר שלפעמים כן יש צורך בלהזדרז, בזריזות, שהזריזות היא מראה על ההתקשרות הזו של החיבוב של המצווה. טוב, זה אהבת קודשה בלכו, אבל מה זה אהבת השכינה? אז כל מה שהסברנו זה דבר שקשה מאוד להבין אותו, שבכלל לא קשור לאהבת הקדוש ברוך הוא, בגלל שאנשים בכלל לא נותנים לב לדבר הזה. וגם זה מה ההבדל בכלל, ומה יש לעשות הבדל. אך אהבת השכינה, אני קורא באגרות, בהערה 27, בינתיים שנחזור לטקסט שלנו, בשורה השנייה, אך אהבת השכינה היא החפץ והתשוקה לתקן את השכינה. וכאן זה הנקודה, הכוונה, זה לא מדובר כאן באהבה כמו כל אהבה. זאת אומרת שכל מה שהחסידים, למשל, בעל שם טוב ותלמידיו, דיברו הרבה על אהבה, ואתה רואה הרבה אדמו"רים שיש להם איזה מעין מיוחד, במיוחד, כמו שקודם השולחן ערוך, דרך אגב, שצריך לבוש בגד מיוחד לתפילה. אף אחד לא עושה את זה. פעם היו עובדים, היה ריח בבגדים שלהם. היום לא כל כך, אין הרבה ראו, לא עובדים בשדות ולא עובדים באורות. אבל פעם כן, ואז הבגד שלך של העבודה זה לא... אתה לא מראה אהבה בכלל כשאתה בא עם בגד כזה, אז היו שמים בגד מיוחד. וכמו כהן גדול, בגדי פאר, אז למדו מזה מהלבושים, וזה לא חיצוניות, הכוונה אם זה לשם מצווה בלבד. לכבוד ולתפארת. ודוד המלך היה גם כן באותו הנקודה הזאת, כן? לא בבגד, אני לא יודע, אבל ודאי בשמחה, בריקוד של לשמוח. כן, זה משמעי לדוד המלך. טוב. כן, אז יש גם כן מייל. אז יש לחסידים איפה ללמוד, אבל... איפה אתה שם את זה? לכבוד המצווה או תיקון השכינה? אך אהבת השכינה היא החפץ והתשוקה לתקן השכינה, תיקון ממש, על פי סדריה ומדרגות בעניינה. זה מה שמדבר גם כן בעדי במרום. בהתחלה שם, בכל הפרק הזה של ה... מחץ דחק לזהירין, הנה שרבי שמעון רוצה לקבץ את החבורה, ללמד אותם מה את התיקון של השכינה, דהנו לפי הסדרים המיוחדים שלה, לפי הזמנים שלה, האם נמצאת אחור באחור, פנים באחור, מעלה או מטה, איפה נמצאת בנהי, בחגד, בחבד, האם קשורה לאבא, לא קשורה לאמא, מאיפה מקבלת את ה... אז לפי זה יש לתקן אותה. וזה נבחר לאדוני מכל המעשים, אשר בזה שובחו כל עת לעולם. והוא ההפרש בין כמה אלה בתראי, בין הראשונים לאחרונים, שאחרונים לא עוסקים בתיקון השכינה. והעניין הזה באמת של ה... הייתי אומר, זה סוג אחר של עבודה, שאפילו התנועת של החסידות באותו הזמן של הרמח"ל לא הייתה קיימת בכלל. יכול להיות שרבי קוטיאל גורדון דנו ותלמידיו, תלמיד המיוחד של הרמח"ל, הוא הביא בפולין וגם בכמה מקומות ברוסיה את כמה ספרים של הרמח"ל וכמה דרכים של עבודה שרואים באמת היה מיוחד במינו, שהרמח"ל קרא לו החסיד האמיתי על רבי קוטיאל גורדון.
טוב, נמשיך עוד קצת באיגרת הזאת, אומנם שורש לכל בספירות. כלומר, באיזה ספירה אתה עובד? זאת אומרת, של המלכות, שיש, מה שהזכרנו עכשיו, רחל ולאה, שתי עבודות מושרשות בשתי נוגבות, לאה ורחל, העניין כי עבודת המלך בשכינה היא תמיד. אבל יש פנימיות הנוגבה ויש חיצוניות של הנוגבה. פנימיות הנוגבה לאה, שאין בה עלייה וירידה. כלומר, בלאה אנחנו לא רואים את כל, כמו הלבנה והזמנים הקשים, מה שנקרא העיתים, עת לבכות, עת לשמוח, עת לתפור, עת לקרוע. כל זה שייר בעלייה וירידה של הלבנה במילוי, בביעות, וזה רחל. מה שאין כן בעניין של לאה, בפנימיות אין עלייה וירידה, אלא עומדת בהשוואה אחת. להשלים את זה, כלומר היא בראש שלו, וזה סוד עצם העצמאי שלא משתמד, זה לא מבחינת העצמות, מבחינת העצמות. אבל רחל, הקראת הביתי הבשר, לפעמים שמן, לפעמים רזה, וזה עניין הקלקולים, רמז לקלקולים ולתיקונים שנמצאים בה. טוב, אז עכשיו אפשר להבין יותר, ויהב יעקב את רחל. ולא את לאה, לא בגלל שלא אוהב אותה וכל השטויות, כמה שהשכל הרציונלי שלנו כביכול מנסה להבין, הכוונה עליה להבחין ולא מבחין, אלא שבעיה בכוונה שיש בו עניין של חיבור של התיקון. ודאי שכל אחד הוא רוצה לשבת וזאת מנוחת יד עד. אבל התיקון הגדול מבחינת העליות והירידות והפנים והחור וכו' שייך לשכינה תתאה, דהיינו לרחל. נחזור לענייננו עכשיו, אחרי הקדמה הזאת, נחזור לעמוד עין תת. עמוד עין תת. ויהב רק את רחל. אז דה החיוב האיהו, ואהבת את אדוני אלוהיך. עכשיו אפשר גם כן להבין מה זה את השם, מה זה את השם. מה זה מילה את? לרבות. לרבות את השכינה. זאת אומרת, יש קודשה בריחו ושכינתה. לרבות את השם. וכאן, דה החיוב האיהו, אלבנה שיתה כבר רחימותה, דה קודשה בריחו ושכינתה בתרי לבבות. בשתי לבבות, לא כמו שדרשו, הכוונה הרע והטוב, אבל ודאי שיש קשר, אלא מדובר כאן בשתי לבבות, פנימי וחיצון, לאה ורחל, שכינת הילה, שכינת התתה, בגינקה, בכל לבבך. לכן בכל לבבך, ולא בכל ליבך, דיינו בשתי לבבות, בשתי הבחינות, אתה צריך לעבוד, ותוץ תריך לה לבנש לממסה נפשי ממונה כלה בגין רחימותה דמראה. ועוד, יש לאדם למסור את נפשו וכל ממונו בעבור אהבת האדון ברוך הוא. ובדם מתקשרים קודשה ברוך הוא שכינתה ברחימותה שגה. ואז אדם גורם לחיבור של הקדוש ברוך הוא והשכינה, באהבה רבה, אהבה גדולה. כבר דיברנו בכוונות ומה זה מסירות נפש. מה זה מסירות נפש אצל הארי, לפי הזוהר הקדוש. אדם עושה את נפשו ממש, כלומר הוא מוסר חלק ממנו. וזה נקרא מיין נוקבין. המסירות נפש שאדם מוסר נפשו, הפשט הוא ארבע מיטות. לפי האריזה זה ארבע מיטות. זאת אומרת, הוא מוכן למות. בסקילה, בשריפה, בחנה, בהרג. זה ארבע מיטות. ובאמת, רק הרצון הזה, התשוקה, להידבק בשם, וגם אם צריך להוציא את הנפש ואת הרוח ואת הנשמה, אז הוא מוכן.
אבל אם אדם לא מוכן לשלם אפילו קצת כסף בשביל מצווה כזו, אז אתה יכול לבקש ממנו. אז אמרו קודם כל, אז בממון שלו, אבל נפשך, עיקש מסירות נפש, היא בנפש, אלא הטסט הוא הממון. כי הדם הוא הנפש, זה הדמים. שאם אדם מוכן להשקיע כביכול בקדושה, אז זה מראה שהוא כן, יש לו את הרצון הזה, את היכולת הזו. יותר מרצון. על כל פנים, מסירות נפש, רק שנייה, מסירות נפש זה המסירת של המן. מין נובין, כן. לא, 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 זה כבר בנשים מסוימת, באהבה, כן, זה מה שתלית תלית יפה, התנאה לפניו, סוכה נאה, כתוב שם, סוכה ותלית. בתפילי לא כתוב כל כך, אבל בסוכה אדם יכול כן לעשות יותר. מדובר כאן ודאי כל אחד, המסירות נפש שלו, איפה זה נוגע לו, באיזה נקודה נוגעת לו. אבל כל אחד זה דבר שבאמת זה קשה לו לעשות. ויש הרבה דוגמאות אצל חז"ל, במצוות כיבוד אב ואם, שרצו לראות מה זה כיבוד אב ואם, או מה זה תפילה, איך וכו'. אז היו יחידי סגולה שכן היו יכולים למסור את נפשם עבור תפילה, עבור מצווה, לא הייתי אומר כלשהי. אבל בספר החרדים של הרב זקרי, אחד מגורי הארי, כותב שלפי השורש הנשמה, זאת אומרת, יש רמ"ח מצוות עשה, והנשמה גם כן יש לה כביכול קשר עם מצווה מיוחדת, יותר ממצווה אחרת. אם אדם יגלה אותה, אז הוא לפי מה שאדם נותן יותר. יש הרבה שרוצים לתת בעניין של תורה, לימוד התורה, ויש כאלה בגמילות חסדים, דווקא בצדקה. זה על הרוב. היות שרוב של האנשים זה גזלנים. אז, כך כתוב, רובם בגזל, אז הוא עכשיו רוצה להצטיין לעשות את ההפך. אבל באמת יש מצוות מיוחדות לכל אחד ואחד. וזה לפי הדור, לפי הדור ולפי העניין. אם תסתכל במסכת שערים, הוא מדבר על זה בפרק י"ט, שאומר שלפי צורך הדור, ודבר הכי גדול שכולל את הכל, מה שנקרא טובת הדור. לא הטובה של מישהו באופן פרטי. ודאי באופן פרטי זה השכן שלך, זה מתחיל עם זה קודם כל. אבל התיקון הגדול שנקרא כנסת ישראל, זה בעניין שנקרא טובת הדור. איך יכולים להשלים את החסר בדור? איפה שאתה רואה תקלה בדור, יש חיסרון בדור, בנקודה הזאת. עכשיו תגיד לו, חסרים עבירות. לא, נכון? אבל כל אדם לפי הסתכלות שלו, ולפי הרגש שלו, ואז יכול להיות שהוא רואה זה ואחר, לא רואה, ויש דבר שכולם רואים. אבל באמת, צריך לראות גם כן בעניין של איפה שאדם יש לו איסורים גם כן. שהאיסורים גם כן זה פן אחד של גילוי, שאיפה אתה נמצא, באיזה מקום אתה נמצא, באיזה נקודה אתה נמצא. כלומר, זה הסתכלות לפי החיסרון, ויש הסתכלות לפי הרצון הזה להטיב. והרמח"ל כותב בדיומורום, זה לפי הזמן ולפי הדור. כלומר, יש שתי דרכים בגדול. זה נקרא דרך היראה ודרך האהבה.
אפשר לראות למשל יותר בעולם של אשכנזים, אז היא התברר במתיים שנים האחרונות כמו תנועת חסידות ואהבה, אהבת כלל ישראל, ותנועת של המוסר שהיא יותר עבודה פנימית במידות ובלימוד התורה. זה לא אומר שכאן חסר לימוד תורה או כאן חסר מידת החסד, אלא בעיקר הכוונה כאן ראו, כאן ראו באמת את כאן ראו באמת את עיקר העבודה שלהם. הפעם, לפי הדור ולפי העניין, ובוודאי ש... בואו איך נסתכל על איפה שזה קשינו, או איפה שבאנו לעשות, כאילו איפה שיותר לעשות. זה תלוי עוד פעם. תלוי בעירה או... תלוי באדם. תלוי באדם ותלוי בזמן. כלומר, יש אדם שיותר מדבר לו, אבל שניהם צריכים. שניהם צריכים. גם זה וגם זה. כלומר, לא יוותר. על הדרך הראשונה, שהיא הדרך היראה. וזה הדרך האמיתית, התפארת. למה? אני אגיד לך, אצל הגויים כן בוחרים בכיוון כמו חמור, כמו אדם שמסתכל על דרך אחת. גם חסיד, אסור לו להיות חסיד שוטה, מכוון אל דבר אחד, ואז זה לא רגש לדברים אחרים. וכן להפך, שאדם שלומד תורה, לא בגלל זה, אז השאר לא מדבר אליו. אין דבר כזה. אז תראו כאן, אנחנו עכשיו באב, נחזור לענייננו, יש כאן סוד גדול. בעניין של האהבה הזאת, שלכאורה מדבר על המסירות נפש. ומסירות נפש הזו היא קשורה למה? כאן המסירות נפש שכלשהי, כן? אפילו במחשבה. אז כשאני אומר במחשבה, כמו שכותב בדרך השם, למסור את נפשו למות. כלומר שעכשיו הוא נקרא מת. הוא מכוון שהוא מת. אין לו אף אחד בעולם, גמרנו. המחשבה הזאת, בלשון שלו, בקצור הכוונות, יכוון הרבה במסירות נפש למות. שהדבר הזה הוא גורם, לא אנדריאלין, כן, או לא יודע איזה חומר, אבל גורם לייחוד קודשה ברכו שכינתה. הדבר הזה באמת מוזכר אצל הארי בקריאת שמע, כשאומר אחד, במילה אחד, אז הוא מוסר את נפשו, שבזה בעצם הוא מקבל עליו את ארבע מיתות. והדבר הזה גורם לגילוי של הייחוד באהבה. זאת אומרת, מתקשרים קודשה ברוך הוא ברחימותה, שזה לא מדובר כאן, למה יש ייחוד קודשה ברוך הוא ביראה, אבל יש, אנחנו ביראה ובאהבה, אבל באהבה זה מסירות נפש. בגינקה בכל נפשך ובכל מאודך. יש כמה דברים לומר כאן, אבל נתקדם. ותו ובכל מאודך ההוקמוה, מראה מתניתין. מה זה בכל מאודך? הרי העמידו אותה בעלי המשנה, בכל מידה. תנו מאודך מלשון מידה. במידה שהוא מודד לך ומודה לו. במאוד מאוד. כלומר, גם זה ראינו במסעת ישרים, שכשאדם מתבונן על כל הטובה, גם כשאדם נמצא בצער, כשהוא מתבונן על כל האפשרויות שנתן לנו, הוא לחיות את הזמן הזה, לחיות את האפשרות הזאת. וגם החולה, שהוא חולה וחולה, הוא לא רואה את כל הטובה ואת הברכה שסביבו, בגלל שהוא תקוע עכשיו, השם ישמו, באותה מחלה. או העני, שהוא תקוע עכשיו בעוניו. אבל באמת, ככל שאדם יתבונן בטובה, אז הוא יגדיל לעשות.
דקד מתן איסורין על ברנש, יצטרך לה לקיבלה לו ברחימותה. כשאדם מקבל את האיסורין, אז הוא צריך להיות מודה, או לקבל אותם באהבה. איך אפשר? כמה דה מקבל תוכחה דאבוהי. ואם אפשר לומר, הטסט, אם אדם יודע לקבל אהבה, האם יודע לקבל את התוכחה. שזה באמת התוכחה, אדם שאוהב את בנו, אז מי יאסר אותו? כי קשה יאסר איש את בנו. אז לראות האיסורים כמו הדבר הזה, שמוכיחים אותו כדי לעורר אותו, בגלל שכבר הוא אוהב אותך. ובדע, כלומר, ודאי שזה לא, זה פשוט לומר, אבל אדם כל כך עמוס בדעות כוזבות, בידיעות שלו, כן, במה שסביבו, שהוא לא יכול, אפילו שיודע את האמת, שמתוך הגאווה כמו הוא עושה לו את זה, בגלל שבאמת הקרוא מטיב לנבראיו. וכל מעשה הוא מטיב לנבראיו, זה המידה שפועלת, זה הנהגת אריך. זה הנהגה של האהבה, זה הנהגת אריך אנפין. אבל הקדוש ברוך הוא באמת, אם הוא פועל ככה אדם, הוא לא רואה את זה. ואז הוא מייחס את המחלה שלו או את הצרה שלו לכל מיני דברים שהיו יכולים באמת לבטל אותם ולסלק אותם מכוחי ועוצם ידי, כן? וכל זה ודאי, הוא לא יכול להגיע לאהבת התוכחה ואהבת השם ואהבת האיסורים. אבל בשעה שאדם מגיע לאהבה הזו, שהיא המידה של אריך, סתרא אחרא התפשט, הסתרא אחרא נפרדת ממנו. בגין דחמא דאון שינה מילה מסתרא דילה עטיין, אלא מקודשא בריך הוא. תראו איזה יסוד עצום מאוד. תבין, מה זה רבי עקיבא? אני מדבר כאן על היסוד שהוא אומר, לא קבלת היסורים. כמה זה הידוע, מפורסם אצל חז"ל. אלא, מתי הסתרא אחרא יש לה עניין עם האדם? להמשיך להכות אותו, להמשיך לטבוע אותו במים הזדונים. אם אדם רואה, זה ייחוד היראה, מי שלמד את הייחוד היראה של הרמח"ל. כשאדם מתלונן, כשאדם רואה באמת את הצרות, אפילו כעונשים, אפילו כעונש, אז בסדר, מה זה העונש? זה החגורה של הקדוש ברוך הוא. מי זה החגורה של הקדוש ברוך הוא? זה השוטר, זה הסמך מהם, זה הסתרא אחרא. אז אם האדם כביכול הוא ממשיך להסתכל בעוונות, זה בגלל שעשיתי, בגלל זה. אם זה כדי להתעורר בתשובה ולהמשיך על העם, טוב, אבל אם לא, אז הוא לא עשה כלום. אבל אם האדם רואה את העונש שמידתו אריך, שבאה מאריך אמפין, שבאה ממקור גבוה, אז כאן עשית אחרא, היא באה רק בזין תחתונות, היא באה בזון. היא לא באה בחוכמה, בבינה, בכתר, בראשונות. הסתרא אחרא יש לה חלק וקשר. ולכן, אם אדם רואה, אבל באמת, לא רק מצד אנשים מלומדה, הוא רואה את הצרות והאיסורים כדבר שנובע מאהבתו יתברך. שנובע מאהבת הקדוש ברוך הוא, אהבת השם. אז אם באמת האדם רואה שזה בא מתוך אהבת השם יתברך, אז היא תלכה מסתלקת. ולכן בייחוד היראה, הרמח"ל מביא שם את הזוהר הראשון, הפיקוד הקדמה, ובראשית שם מצווה ראשונה, שאומר אדם שיש לו יראת העונש והוא מקיים את המצוות בגלל שילדים שלו הצליחו או כדי שיקבל דבר כזה וכו'.
במחאות אחרות הוא לא חסיד. הוא לא בגדר הזה של החסיד למצא שרים. וגם הפחד שלו שיהיה לו גיהינם. הוא לא עושה את העבירות בגלל ש... אז הוא אומר, זה יראה רעה. הרמח"ל מוסיף, והיא מושכת את הסתרא אחרא. כלומר, היראה הזאת היא מושכת את הסתרא אחרא להכות. זאת אומרת, מתי יש סתרא אחרא? זה בהנהגת הדין. ובהנהגת השכר והעונש. פה יש מקום לסע. תסתכלו מה שאומר כאן. ובדה סע התפרשת בגין... למה הסע מתפרשת? למה סתרא אחרא נפרדת ממנו? בגין דחמה דעונשין נמי למי סתרא דלאתיין. בגלל שהיא רואה שהעונש היא לא באה ממנה. היא חשבה שהיא השוטר שצריך להוציא לפועל את דיניו של הקרבחו, לא. גם הרע הוא לא יוצא מהסתרא אחרא. איך לא? אז מאיפה יוצא? טוב, זה עוד... ודאי שהשורש של הרע הוא לטובה. אבל היות שאדם הוא לא רואה את הטובה, אז הוא לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא, אז הוא רואה רק את החלק כביכול השני, את הענף. ואם מסתכל בענף ולא בשורש, אז יכול להיות חמאס, יכול להיות, לא יודע, קורונה, יכול להיות איזה וירוס וכו'. שזה בעצם חלקים של הסתרא אחרא, ענפים שלה, או ביטויים שלה, אבל בשורש זה תחת שליטה. מאיפה אני יודע? אז האהבה של השם. האהבה של השם היא שדוחה. היא שדוחה, זה תחת. נשמע כמו תרדד סתר, אתה אומר שאני מקבל את האיסורים באהבה, ואז האהבה היא דוחה את האיסורים, היא דוחה את הסתרא אחרא, וממילא גם האיסורים. כלומר, אם יש סתרא אחרא, אז יש קטרוג. ואם יש קטרוג, אז סימן שאין אהבה. למה האהבה מכסה פשעים שגם הוא לא רואה אותם. כלומר, גם הסמך מהם, כלומר, משמעו, אהבה מכסה פשעים, זה לא מכסה מהקל ברוך הוא. מכסה את הפשעים מהאדם. אשרי האדם אשר אדוני לא יחשוב לו עוון. כלומר, שלא מסתכלים על העוונות שלך. איך? זה לא עניין של ויתור. זה עניין שהטוב שבך מאיר יותר כל כך, שמבטל את הדין, מבטל את המעשה הרע. הדרך מה שאמרו, שעבירה מחבה מצווה, ולא אמרו שמצווה מחבה עבירה. אבל עבירה לא יכולה לחבות את האהבה, ואנחנו עוסקים בזה באהבה מכבר זה הפירוש השביעי. זאת אומרת שהאהבה הזו שמדברים עליה, היא גורמת באמת את התחייה, עד שאתה מחזר בתשובה, וממילא לא יחשוב לו השם עוון. למה? בגלל שמחשבה שלך מהקדוש ברוך הוא זה מגיע. ורחימותה התקפת. על רזה דקתי ויהב יעקב את רחל. על סוד זה כתוב הפסוק ויהב יעקב את רחל. מה זה ויהב רחל? רחימותה בכל סתרין לגו ולבא. טרן לבבות. לא יודע מה הרמז שלו כאן, אבל במילים האהבה לכל הצדדים. כלומר, זה לא על תנאי. זה לא בגלל שלא מקבל בועט. האהבה הזאת של יעקב את רחל, באמת, מי שמתבונן, במדרגה של יעקב, אשתם יושב אוהלים, הוא שייך יותר לעניין של לאה. דיינו מה שנקרא עצמות. יש בשר ועצמות. ולא לעניין של הבשר, שבבשר יש, כמו שראינו בתיקונים, השבר, השבירת הכלים. בבשר יש השבירה. ומשה רבנו, הוא פחד מזה, פחד מן המיטה, מהמוות הזה שיבוא מצד, בגלל שהוא לא יהיה בתיקון של הרחל בכלל. הוא יהיה בתיקון של לאה. דור לאה, דור דעה, דור לאה. אז מה פתאום בשר? טוב, יש ספסוף, הוא רוצה.
אוקיי, אחר כך זה כל העם, זה לא רק ספסוף, כולם מריחים את הסטייק. אז משה, באמת, בזיווג שלו, כמו שראינו, זה עם ציפורה. הזיווג שלו בסוד לאה. לא בסוד רחל. ולכן הוא היה... היה לו קשה מאוד, ועליו כתבו, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה בוז יבוזו לו, כן? כמו שראינו בדרוש הקודם. כלומר, שהוא צריך להתאמץ מאוד להגיע לבחינה הזאת, לא כמו דוד, שאצלו זה היה זריז בנקודה הזאת. אבל על הרוב באמת אין להם את הרחימותה הזאת, האהבה הזאת של השכינה. ובא של השכינה, ניתן דוגמה, אפילו שזה שחור, שחורה אני. כלומר, שגם במציאות הזאת שהיא שחורה, שהמצב שלה היא, כמו שאומרים, בכל זאת, אוהב אותה. ואהב יעקב את רחל, אהבה בכל הצדדים. ככה נראה באמת להסביריות שבחיצוניות יש העניין הזה של הרעידה. מתי הרי ישראל בגלות? אז נמצאים במקום הירוד. כשיש בית המקדש, אז רוחצים אותם כל יום ונראים יפים. וגם שהם לא יפים כל כך, אבל... הנה מסדרים, מתקנים אותם כל יום, מאירים להם את העיניים כל יום במנורה, אבל כשאין את העבודה הזאת, אז מה נשאר לנו? רק את התורה, רק את המסירות נפש הזאת, החוכמה הזאת, שהיא באמת המאירה. אבל אנחנו לא מבינים בעצם שכל רבי שמעון ברוך חי ותלמידיו, שקיבץ אותם, מה אמר להם? אנא בחביבותה, אנחנו נמצאים באהבה הזאת, בחיבור של האהבה הזאת. ולכן העבודה היא יותר קשה, היות שצריך למצוא לא רק עניין שכמו שאומרים החסידים, קו זכות, לא, אלא שורש בחוכמה, שהשורש בחוכמה באמת שהדבר הזה הוא באמת על ידי החוכמה, אז מוצאים את החלק של ישראל, ולמה באמת היה צורך בירידה כל כך דרסטית של הנשמות וכו'. באמת, הרמח"ל כותב שכל העניין הזה שנקרא עין הפקיחה, או עין הדעריך, זה רק אצל יוסף, ראינו אותו בתורה, בחומש. בין פורת יוסף ופורת, על העין ולא על העיניים, כלומר יש לו רק עין אחת, שהעין השנייה התחזרה להיות כמו העין הראשונה, דנו של הימין, התחזרו להיות אחד, חזרו להיות אחת, אבל באמת, בשעה שגם יעקב יש לו את התלונה, למה ראותם לי? כלומר, יש הרע ושטוב, אין מה לעשות. אז הוא מתפעל מעין הפקיחה, וזה עניין של... עוד פעם, האהבה, האריך. מי שלא מבין הנהגה של האריך, הוא לא יכול להבין את הנהגה של האהבה. האהבה לא שייך להנהגה בשכה ועונש, בהנהגה של זה. רק בהנהגה הזו שנקראת הנהגת אריך אנפין. אבל כל הבחירה דקות שבחוש חינטה, זה קריאת שמע, סליחה, זה כאן זה קריאת שמע. דאמרין ישראל בכל יומה, ומסרי נפשי הוא על ייחודה קדישה. המסירות נפש היא נמצאת בקריאת שמע. באמת זה השורש שלה, שמוסרים את נפשם על הייחוד. ובקריאת שמע, טוב, יש הרבה דברים במה, נמשיך לפי העניין, נסביר, שמה יש זין ברכות. כלומר, יש ברכות שלפניה ולחריה, בשחרית, בערבית, סך הכל הכוונה. אז ביום, בדיוק בבוקר, יש שלוש בקריאת שמע של שחרית, שתיים ואחת, כן? לקשרא שכינתא ברחימותא, ושם אהבת עולם, גם בבוקר וגם באהבה
וגם בבוקר וגם בלילה לפני קריאת שמע. אז כל זה, זה התעוררות של האהבה, זה נמצאים ב, לפי אריזל, בהיכל אהבה. לפני קריאת שמע נכנסים להיכל הזה שנקרא היכל של אהבה. תלת ביממה, בבוקר שלוש, לקשת השכינה בחגת, בחסד גבוה תפארת, דעינון ברזה דלגו, שם בסוד הפנימיות, רזה דיממה ודאי, שזה היום, ביום יש חסד, כן? וגבורה היא במנחה וערבית, כן, שלושתם, כולם נחשבים ליום. ובלילה ארבע ברכות. למה ארבעה? לקשר שכינתה ביניהם, דהיינו בחיצוניות, לקשור את השכינה בסוד החיצוניות, שהם באמת המקום שהרע שולט, שהם הנהי, יותר מהנהי רגלי יורדות מוות, כן, נצא הוד יסוד ומלכות, וזה ארבעה ברכות. וזה כוונה מיוחדת שלא ראינו אותה אצל אריזל. דהיינו חלוקה של התקשרות של השכינה. זה הסדרים שדיברנו עליהם באיגרת. זאת אומרת, יש התקשרות של השכינה בחגת בתוך ההיכל של אהבה, וגם בלילה יש היכל אהבה, לא כל הזין היכלות בלילה, אבל יש ההיכל ההוא והתקשרות שלה בסוד דווקא. סך הכל שבע ספירות, שבע שנים אהב אותך ברחל ביתך הקטנה. וזה הזין, ברכות האלה הם כנגד העבודה של יעקב אבינו בשבע שנים, שהם כנגד שבע מדרגות האלה. לקשר את השכינה ברחימותה בכולו דרגין אליין. וכאן באמת הרמח"ל מדבר על החיבור של השכינה בכל האפשרויות. בדרך כלל אנחנו אומרים, מה זה תפילה? יש תפילה של ראש, תנו תפילין של ראש ותפילין של יד. אי הוא בשמאלה, הוא בימינה ובשמאלה. זאת אומרת, המקום שלה זה בגבורות, בגבורה, זה היד. תפילין של יד זה הגבורה, כך אומר הארי. והוא, תפילין של ראש זה בחינת הימין. גם שזה בראש, אבל זה מה שנקרא סדר עמידתן. ופה אנחנו רואים שפה צריך לתקן אותה בכל המדרגות שלה. זאת אומרת שלפני שאתה מגיע למסירות נפש, שלוש בבוקר חגת וארבע בלילה נעים, ובשבע אז היא התקשרה במקום הזה שנקרא אהבה בכל המדרגות, שבדרך כלל היא שגל למינו אולי, לא יודע, יש כמה אפשרויות שלה, אבל בכל המדרגות. וכאן מראה באמת מה שאמר בהתחלה, רחימותה בכל סיטרין, לגו או לבא, שהאהבה הזאת צריכה להיות בכל המדרגות. באמת אנחנו מכירים את זה רק בשבת, יש מה שנקרא עת רצון. וגם בעת רצון באמת גם הדין מתהפך, כלומר הכל נחשב לקו אחד. זאת אומרת, אין לי שמאל, אתה אחד ושמך אחד. אבל זה גילוי של הרעבה דרעבין, וגם המלכות יש לה עלייה. ופה אנחנו לא מדברים כאן על אותה באמת עת רצון, וצריך להבין את זה. אז הנה אנחנו נראה בעזרת השם שהיסוד הזה שלמדנו היום, מסירות נפש, המסירות נפש זה הליכה באורח משר, זה הדרך הישרה להינצל מהכל, להתחבר באחדות הגמורה, בדרך האמיתית, בגילוי, בפנים, כמו שאומר, הפנים האמיתיים של הקדוש ברוך הוא.
איך כתוב שם? ישבו ישרים פניך. וזה הפנים האלה, העילונים, שמתגלים, כמו שאמרתי, בדרך כלל בעת רצון, בשעת רצון. אבל בואו נראה כאן, שכאן אנחנו לא מדברים על תפילה, או במקסימום דיברנו על קריאת שמה, אבל, וגם זה רק אומר שמכוח של קריאת שמה, אבל כלומר בקריאת שמה זה המודל של מסירות נפש. נמשיך. דבהו שכינתה התקשר בפלמודת דקולו, ודהה בזיין דרגין דמלכה נארגין אליי, ואינו זיין דרגין תמירין, דעתיק יומין, כללה דקול נאורין. וכאן אנחנו מחברים את השבעה אלה, שבעה תחתונות, עם השבעה תחתונות של עתיק. זאת אומרת שהזיין מדרגות האלה, זה לא שבעת התחתונות של מטה, הכוונה שאיפה שלנו כבר מתחברת סתם, שבע ספירות שלה או שלו, כן? זה אותו דבר, של זון. שבעת התחתונות, לא, אלא שבעה דעתיק יומין. ומי שלמד באמת מה זה השבעה תיקוני רשע של אריך, הם הזין תחתונות של עתיק, זאת אומרת כל החיבור של העולם הבא לעולם הזה, דהיינו עתיק יומין, מעתיק את הרצון לזין, כל המדרגות של הזמן, אבל הם נקראים תיקוני רשע של אריך. וכל המעשים שלנו עוברים מלמטה למעלה דרך אותם שבעה תיקונים של רשע. זאת אומרת שהעתיק הוא המעתיק, מלמעלה למטה ומלמטה למעלה, כמו שלמדנו בקלח. אבל פה, היות שמדובר כאן במדרגות הנעלמות, דרגין תמירין דעתיק יומין כללה דקול נאורין, שהוא כלל כל האצילות כולה, שהרי כל עולם האצילות זה אותם שבעה תיקוני רשע, ובחילה דע בכוח זה מתקשרים בשכינתה. אז יש כאן התקשרות, אז לא של סתם, כל עולם האצילות השכינה מתחברת עם כל האצילות. אני אסביר מיד רק עוד כמה שורות. בגינקה ברחל ביטחה הקטנה, מה הכוונה? לקשר את כל השבעה תיקונים, זה התיקון השכינה. התיקון השכינה האמיתי זה התיקון של עתיק ומלכות. דיברנו הרבה פעמים מה זה עתיק ושכינה, מה זה הארי הקדוש. אני חוזר על מה שהבאנו כמה פעמים, דיבר על אבא יסד ברטה, זאת אומרת תיקון של אבא ונוגבה. אבא זה חוכמה, בחוכמה יסד בית, יסד עולם. זאת אומרת ש החיבור של מרדכי ואסתר זה החיבור של החוכמה והמלכות. צריך לשתוק, זה צריך לעשות. ואין חוכמה, כלומר חוכמה אחרת חוץ מזה, ואין תבונה, זאת אומרת יותר, אין בינה. אם אחר תחרישי בעת הזאת, אז רב הצלה יהיה ממקום אחר. אבל באמת, העניין של החיבור של ישראל, זה חיבור של האימא ובניה. זאת אומרת, כיפור, לא פורים. זאת אומרת, עונשים, תשובה, ואין תשובה, ואין עונשים, אלא בהיעדר התשובה. גם התכלית. אבל אימא מייסרת. זאת אומרת, זו הפעולה שהידועה. עד שהגענו לפורים, ויש לנו גילוי אחר מצד החוכמה. ראינו את זה. אבל משה הוא ערי מקלט. כן? מה זה ערי מקלט? אומר, אז זה התשובה, שהוא מורה את הדרך של התשובה. משה זה הדרך של התשובה, של אימא, של הר סיני. יהיה לבבם זה ליראה אותי כל הימים, וכו' וכו'. אבל העניין של אריך או עתיק ונוקבה, זה משיח.
זה רוח הפנו, משיח אדוני, זה רוח של החוכמה סתימה. לא של החוכמה המתפרקת מבינה. זאת אומרת שבאה מלמטה, אלא חוכמה המקורית, אם אפשר לומר, השורשית, שהיא באמת חוכמה סתימה, שהיא באמת המקום הזה שנקרא אהבה, הוא המקור של האהבה. זה אריך, זה מראשו של אריך, זה הערך הפיים, זה הנושא, עוון, זה העובר על פשע. כל זה זה התיקונים של אריך. ויש תיקון יותר גדול שהוא באמת המצחה, שהוא נקרא רעבה דרעבין. אז נראה את זה. אולי למטה, כן, הוא... כן, עוד שורה. ואז מתקיים בנו, כלומר בשעה שאנחנו מחברים את הזין תיקוני רשע בשכינה, החיבור הזה, המיוחד הזה, כדי מים רבים לא יוכלו לחבות. מי זה מים רבים? זה מים הזדונים כאן. ראינו שפעם הדרוש הוא ממים של חסדים, ופעם זה מים הזדונים, הכוונה הסתרה אחרה. אז גם מים רבים, כשאתה מגיע למסירות נפש הזאת ולחיבור הזה של אהבה, אז מים רבים קדמת הברנס לרחי מודע, לצטרה אחרה יחלט לכלל, לא יוכלו לכבוד את אהבה. כלומר, סטרה אחרה של העולם כולו, וכל העולם כולו לא יכולים לקרר. אבל שמע מיני שפחות מזה כן יכולים לכבוד את האהבה. זאת אומרת שיש מצב שלא מכבים את האהבה, זה רק בעריך, בחיבור הזה של הנוגבה. זה בעצם הדרך שהרמח"ל התחיל לברר לנו באדיר במרון, בכל מרעבד רעבין עד הסוף. אבל אין לנו הלכה למעשה, עוד פעם, כל הכוונות שיש לנו, כמו שאמרתי, חוץ משבת של מנחה, שיש גילוי של הרעבה והנוגבה שעולה אפילו עד הדקנה שלו, לא עולה אפילו למצח. כלומר, היא בשלב מסוים אין לה כניסה למקום גבוה, גם שאנחנו לא מבינים, זה לא כדור שעולה או יורד, אלא לפי ההתחברות והשייכות, זה לא אותו תדר, למי שמאמין, זה העובדים בתדר אחר, גם אם יש שינוי מבחינתה. אבל תסתכלו כאן, לא דובר הפעם על מסירות נפש, כמו שאמרתי שמסירות נפש אצל הארי, זה מה שיש לנו מהזוהר, בכמה מקומות, שזה ההתעוררות של המן, כדי שהנוגבה תעלה ותתפרק מכל הקליפות שלה, בני ונעשית מוכנה ומוכשרה אל הזיווג. שגם בזה אין זיווג, רק של הנשיקין, הכוונה שרק של הפה, ורק בעמידה, אז יש זיווג שלם. אבל עוד פעם, זה לא מדובר רק לשעתו ובמדרגות מסוימות. אבל כאן הרמח"ל מדבר על מסירות נפש גדולה, כאשר מגיע אדם לאהבה הזו, אז הסתרה אחרה, כמו שראינו, אמת מההתחלה, אבל עכשיו כאן ביותר בירור, לא יכולה בשום פנים לעכב או לסתור את אותה אהבה של הקדוש ברוך הוא שיש לנו, שהיא באמת נמצאת, שהיא לא תלויה בנו, בגלל אהבתי אתכם, אמר השם. כלומר שהדבר הזה הוא תלוי באבותינו, שהם חידשו, גילו, וזה לא אהבת העולם, אהבתי שזה נצח, נצחי, לא קשור כביכול לזמן. אמנם בזמן יש, כמו שאמרנו, האסתר, שכן יכול לא להתגלות. כלומר, מה שמשתנה בזמן, זה שמתגלה או לא מתגלה. המציאות היא, לא שניתי. אני אשם לא שניתי, אבל הגילוי, סקוטה, יש יכול, יוצוקות ועננים וכו', אז לא רואים. ונחשב כאילו עזבתנו.
נקרא בדיר במרום למטה, ב-40. עוד פעם? אהבה הזאת לא תלויה בשכרו, לא תלויה בנו. כן, אבל בסדר, אבל נמצאת מצידו. אבל הגילוי זה עניין של זמן. הגילוי זה לא, זה גילוי, תלוי בנו הגילוי. שמתגלה או לא מתגלה, דיברנו הרבה פעמים על זה, אם אתם זוכרים, בהקדמה של הסידור של הרמח"ל הבאתי קטע מקנאת השם צבאות. הוא אומר שם, איך אנחנו יכולים לעשות ייחודים, זיווג של זון, זיווג של אבא ואימא, הרי הדברים האלה מתוקנים כבר בעולם הצילות. ואיך אנחנו יכולים לומר שהיא אחור באחור, והיא למטה, או היא למעלה? איך אפשר לומר דבר כזה? כלומר, יש גם באצילות? איפה אתה מדבר? לא, החיסרון הוא בהתגלות של הזיווגים, של המציאות המתוקנת הזאת. זאת אומרת, כשאני אומר, אני עושה ייחוד, אתה לא עושה אותו בעצם. אתה עושה אותו רק בגילוי. אתה עושה אותו, לא מכין, בגלל ששם הוא מסודר. פה אתה צריך לעשות אותו כדי שהענן, או זה שרוצה לקחת את המקום, לא יודע, אותם כוחות שבעוונותינו הם סותרים ומסתירים, מסתכלים. אז הרי הסביר שהעב וענן וכל הזה, זה העבירות או הזכויות. אז התענית מוריד וכו'. אבל פה מדברים על דבר שאף אחד לא דיבר עליו, שבמסירות נפש היא מגלה את האהבה הזאת. זה הגילוי של אריך. זה אפילו גילוי יותר מאימא. שכל עניין של כיפור, החמישה עינויים שאנחנו עושים, החמישה תפילות שאנחנו עושים, התשובה שאנחנו עושים, הם אך ורק כדי לסלק את כל הפגם שנפגמו הנשמות שלנו, או התלכלכו הנשמות שלנו, ומבדילות בינינו לבינו. אז מסלקים, מתארים, רוחצים. איפה אתה רוחץ? איפה אתה עובד? באיזה מערכת אתה עובד? באימא, בבינה, ובקשר שלה עם הזין תחתונות. אם כן, אתה אולי גם בכוונות, אולי רק בנעילה קצת, אנחנו מגיעים בשמה ישראל שם, ואז מגיעים למעלות גדולות מאוד. אבל עוד פעם, המסירות נפש הזאת, שמדבר עליה הרמח"ל, היא מסלקת את כל הקטרוגים וכל האפשרויות, ומראה את החיבור דווקא הזו, החיבור הזה של העתיק יומין והשכינה. נקרא בדיר מרום 40, כי באותה עת רצון, זה בעת רצון, כן? והאהבה מתחזקת בסוד הייחוד. אז הוא זמן שהמתחיל מצווה, מצווה אומרים לו גמור. ולכן אפילו שלפי אותה קליפה שהישם לא היה צריך כל כך תורך, היא נלותת בכמלכות התעוררות מלמטה למעלה להשלים האורות היינו מיד, אלא עד שיעשה המלך הפעולה הגדולה הזאת להשבית כל מתנקר. ובין כך ובין כך, האורות הולכים, מתחזקים יותר, והאהבה מתלהבת. והוא סוד מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. אז כאן העניין הזה, באמת שהוא לא תלוי בנו. הוא לא תלוי כביכול שאנחנו מסלקים את הקטרוג. נכון שאנחנו אומרים חתום פה שטן ואל יסטין עלינו, זה אומבו ואידום. אבל זה דרך הדין, זה דרך כביכול של התשובה. הדרך התשובה, אתה יכול לסתום לו בשעה שאתה כן עושה תשובה. ואז האימא היא סותמת, האימא היא מתגברת. אבל פה, האהבה מתחזקת מצד הייחוד.
אז המסירות נפש היא קשורה לייחוד, קשורה לחיבור הזה, לדבקות הזאת עם הייחוד, שרק זה באמת, הוא מעיף, בלי תורח, בלי התורה של התחתונים. ו... שהקדוש ברוך הוא זה שעושה את הפעולה. ואז ממילא כשמתגברת האהבה כל כך, אז אף אחד, וזה הוא רק רומז. הילד האהובים ויעלתכן, דדיה ירבוך בכל עת. זאת אומרת שיש כאן משהו שמעורר, שכידוע שכל העניין של הדדים, זה הסוד של האהבה, זה הסוד של הדבקות של האהבה. אז אם כן, פה, וזה התורה, זה הירבוך, הכוונה, זה החידושים שישראל מביאים לקדוש ברוך הוא מכוח האהבה שיש להם אליו. לא מכוח הדין, אלא מכוח האהבה. בזין מלכין הוא מסביר את העניין הזה של דדיה, כנגד כנגד שדיים אין לה. זה כשהיא קטנה, אחותנו קטנה, כשהיא קטנה בגלות, אז אין לה שדיים ואין לה את האהבה הזאת, וממילא אין לה, היא לא מעוררת את האהבה, ואז... אבל עוד פעם, כאן זה לא ההתעוררות שאנחנו מכירים, זה לא העניין הזה של המן שאנחנו מכירים, אלא זה הצד של הזין תחתונות שמאירים לרחל. אני עובד בשביל רחל. אתם מבינים רבותיי? הוא עוד לא נפל לסימון. זאת אומרת שכאן זה לא התערות של התחתון. זה יעקב כביכול, זה כביכול כמו קודש הבריך הוא, שהוא באמת הממשיך את אותם השבע אורות האלה, יש הברכות האלה. ואז ממילא כשיש העת רצון הזו, האהבה הזאת, הגילוי הזה, אז המלך הוא משבית כל אויב וכל מתנקם. רבותיי, אין שום דבר בעולם שנעשה, כל דבר, יהיה מלחמה, יהיה בר מינן מחלה, כל דבר הוא מצד כביכול הכתרוג, הפה שנפתח. לפעמים זה הפה של האדם עצמו. והוא מעורר פה אחר. אם פה של הקדושה, זה אדוני שפתי תפתח. אז זה הפה של המלכות. ויש פה אחר, מחת הפיה. אותה פה של הפלונית שבחרה, מחת הפיה. ואז, כשיש הפה הזה, אז הרבה חללים מפילה. בגלל הפה שלה. והפה שלה יכול להיות אומות העולם. בגלל שבאמת הפה שלה זה כל האומות העולם. והפה של השכינה זה רק ישראל. כנסת ישראל, קדושת ישראל. זה הפה. ומיד, כשאנחנו אומרים כביכול שהקדוש ברוך הוא זה שמסלק. רבותיי, כדי להבין את מה שאנחנו לומדים כאן, ויעקב עובד את השבע שנים האלה, את הסוד של שבע ברכות האלה, זה סוד מיוחד מאוד מאוד בעניין של ההיכל אהבה, זה התיקון שלנו גם בכל חלקיה. צריך להבין באמת שעד עכשיו לא ידענו דבר כזה, שכדי לבטל, מתי אתה מבטל מקטרג? למה אין מקטרג בשבת? לא בגלל שלחלטה הוא סידר את המשכת הקדושה. זה לא אומר שלא נמצא מקדרג בעשייה. הוא אפילו בחלק מהיצירה.
בלי להיכנס לזה. אבל בעשייה ודאי. אז אין גיהינם, בסדר, ביצירה, בבריאה, ודאי באצילות. כל העניין של שבת זה הבריאה נתקנת. ואם זוכים ליצירה גם כן. אנחנו הולכים על ביאה כולו, ומזמור לדוד אבו להשם, הולכים לתקן את כל העולמות התחתונים כדי לתאר אותם מן החול. אבל זה לא אומר הלכה למעשה שבעשייה אין חמאס, אין רשע, אין מקטרג, אין גיהינום. ודאי שיש, אין לנו הרעות. אז אתה אומר, כדי לסתום את הפה, אין לי אפשרות, רק להישמר מן העבירות ולקיים את המצוות. כן, אתה רוצה לדבר. החמאס זה חלק מהתיקון. זה לצורך התיקון, אז ככה. אז מבינים שהכל לצורך התיקון. מבינים שהכל לצורך התיקון. מועלים את התיקון הזה. את השכינה שהיא שחורה, אנחנו רואים אותה, כי אנחנו מבינים שהיא שחורה לצורך התיקון. כן, כן, נו. אבל יש מצב כזה שלא, כמו שאומרים, לא מדובשה ולא מעוקצה. לא בשכרה ולא בעונש. לא רוצה את העונש ולא רוצה את השכרה. לא רוצה את השכרה. הנה הכי נמד, אתה צודק, עכשיו אם אני מסתכל למה יש צורך ברע, למה יש צורך בצית האחרה, אז כמו שאמרנו, לתת מקום לבחירה, לעבודה, וגם לאותה תנועה של רצון, של תשוקה, שהרי אם אין את האסתר פנים, אז מאיפה? טוב, זה כי, אתה צריך לעבור את הכיתה, זה נקרא חול, הנה הכי נמד. אני מסכים איתך, זה במדרגות התחתונות, אבל יש זמן שהתיקון של השכינה, התיקון של השכינה והתיקון שעושה גם כן יעקב עכשיו, לצורך גם הבנים שלו, שיש זמן שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שלא להסתכל על על חטאותינו, שעשה למענך אם לא למעננו וכולי. אז תחליט, אתה רוצה עבודה, ואז אם אני לא ראו לראו, אל תיתן לי. יש כזה לדבק, ליטאים כאלה שהולכים עד הסוף. אני ראיתי את זה ושמעתי את זה, ויש כאלה, אתה תשמע, אנחנו לא ראויים, מלכתחילה אני לא ראוי, אל תתחשב במעשי. אז הוא כבר עוזב את הדרך, הוא לא רץ ב בקונקור הזה, הוא לא מתחרה. האומנם כך, מה שאנחנו אומרים שהצורך של הסתרה אחרה כמו של הרע לצורך העבודה זה כיתה ב', אבל כיתה ג' זה לצורך גבוה, זה לגילוי יהודו שהרע חוזר לטוב. מה שאתה אומר, העניין של הבחירה וכולי, הרמח"ל מדבר בשלוש ידיעות, למדנו את זה בשלוש ידיעות, אז יש ידיעה ראשונה, ידיעה שנייה שצריך את הרע וצריך להתגבר על הרע וכולי. אבל אם אני נמצא במקום של עתיק, של עריך, לא שאני אומר שלמדת את זה, לא, הרע הוא נמצא, נכון, אני צריך להתגבר עליו, אבל לא יכולנו, הוא יותר גדול, בסדר. אבל אני, הגדולה שלי והכוח שלי זה בך. זה עד רבה. הרב מגלה את השם גם. השם אומר, אני לא זה. האדם זה לא זה. אז לא מבין. גם דרך השלילה, אוקיי? יש התגלות, כן. דרך מה? השלילה. כן, נו. איך אומרים? השלילה, כן. את השם... אם אתה לא רואה, אתה לא מרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו נמצאים במצב שאנחנו צריכים לעבוד את זה שהוא לא פה, כן. וככה אנחנו מבינים שהוא באמת פה. באופן שלילי. באופן שלילי. טוב. באיזה כיתה אתה עומד? באיזה ממד אנחנו עומדים? כן. כשהחיבור שהרמח"ל מדבר כאן, זאת אומרת, בכל עניין של הגאולה, זה מאבא והלאה, אפילו זה לא אימא. האימא זה לרסן את הסתרה אחרה, לרסן אותה, להכניע אותה. אבל זה לא אומר שאתה נמצא במצב מתוקן. היא מחכה לך בסיבוב.
לא הסתעתי עכשיו, אז נחכה לך, נראה אותך. ואז אתה צריך לעמוד תמיד במלחמה. המלחמה אין מלחמה באבא. המלחמה נמצאת באמא. אז הנה חינם היא באמא, יש צורך בוויכוח. ולהצדיק את הצדיק, ולקבל ביסורין. אבל פה רמח"ל מדבר על משהו אחר בכלל. היסורין, הקבלה שאתה באהבה, זה פירוש אחר. זאת אומרת, למה אתה מקבל אותם? בגלל שאתה יודע שהקבור אוהב אותך. לא, זה לא מה שחשבתי לפני שקראתי את זה. אני מקבל את היסורים באהבה בגלל שבאמת זה מחפר עליי, זה מסלק את האבונות שלי, וזה מתאר אותי מהלכלוך. וכמו שתינוק בוכה בשעה שאימא רק רוחצת אותו, הוא רוצה את החום הזה, עכשיו זה קצת קר. אז הוא בוכה בשביל זה, או, זה תינוק. אז אני לא תינוק, אני מקבל. וזה מה שמסביר מסעד ישרים. חותכים לו את הרגל. למה חותכים את הרגל? הוא חולה. לא בגלל זה יסיר אהבתו מכאן ברוך, כלומר, זה אהבה בדיעבד. בגלל שרק הוא יודע שבלי חתיכה של הרגל, הוא ימות. עדיף לחתוך את הרגל. אבל הוא לא נמצא ב... גרנד אמור, הוא לא נמצא בזיווג, הוא נמצא בקבלה, בקבלת היסורים. אבל פה, לא, זה אהבה ש... לא יודע איך להסביר את זה, אבל לא עלינו, כן? כאילו, בשתי רגליים לא היית מצליח לעשות את התיקון. והתיקון הוא רק בדרך הזו שאתה נמצא בה, בעת הזו, בזמן הזה. ובאנשים האלה, וכו' וכו'. זאת אומרת, זה מדרגה גבוהה מאוד באמונה. וזה העבודה של בזמן המשיח, שהרמח"ל מסביר שזה הרוח שבאה מן החוכמה סימאה. זאת אומרת, כאן אתה לא עומד בהיגיון הזה, זה לעומת זה, שזה אמא. ובבחינה מסוימת גם אבא, שמתלבש באמא. אבל יש מדרגה של הכתר. כשנמצאים בכתר, אז כאן, זה לא בשביל לתת לי את האפשרות, זה לא בשביל להקנות לי שכר, וזה להקנות לי נשיאות והתעלות וכו', אלא שהעולם יהיה מתוקן ומוכשר לגילוי ייחודו. אתה מבין? מעניינים באהבה, או רואים את האהבה? או, הנה, זו שאלה טובה. כן, כלומר, מהו, כמו ששאלתי בהתחלה, בעצם מה זה המחשבה של אבא? ביראה אמרתי לכם מה זה, לפני זה שרים, שאדם, כן יש, במצוות, כן אני יכול לקשט את עצמי. קשוט, או לקשט את המצווה, לתת חשיבות וממון. על המצווה. טוב, חוץ מזה, זה לא עיקר התיקון. עיקר התיקון זה הבניין של הכבוד של הקדוש ברוך הוא. דיינו, אתה בונה את המלכות. כאילו, אתה אומר לך, בונה את בית המקדש. אתה בונה את הבית איפה שהקדוש ברוך הוא מתגלה לכולם. לא לך, אלא לכל המדרגות כולם. למה אם זה לך, אז יש מדרגה אחת שפה שאתה עומד בה. אבל לגלות לכל הצון, זאת אומרת, למין שמאל, מעלה ומטה, זה... אני חושב שכאן יש משהו שעומד ל... אולי לומר, אבל לא כאן, למטה, בהערה שהבאתי בפינות המרכבה, שזה קצת כמו מדיטציה שם, יותר שמות של ייחודים וכו'. אבל בואו נסיים רבותיי ברשותכם את התיקון, את הדרוש הזה, ונראות לו ישתפוה. אז ראינו מים רבים זה הסתרה אחרה, אחר כך ונראות לו ישתפוה, אפילו יתקפון עלי, עקטין, סגעין. דיינו ברזה דנהר צר. אפילו התעקפו אותו, התחזקו כנגדו כל מיני איסורים שהוא נהר צר, כן.
אם רבי נחמן אמר, גשר צר, לא? כל העולם כולו גשר צר, כאן הוא נהר צר, לא יודע מה זה נהר צר הזה. דאינון ברזה דנהר צר, ברזה כמו שדאו שהוא ידוע, עם כל דה לא השתפוע את האהבה, ודארי חרמות הגברת על קומי, בגלל שהאהבה הזאת גוברת על הכל, וכל מה דאית מכל מי שיש לו את האהבה הזאת. מסע כל מה דאית מוסר בגין מוסר, סליחה, מסע בגין רחמות דקודשא בריך הוא. כל מה שיש לו הוא מוסר, זה לא ממון או משהו, כל מה שיש לו מוסר. כדן כולו מילין אינון בזוויין קמה לקובל רחמותה. שכל אותם הדברים האלה, כלומר שאדם יכול לחשוב אותם בעולם הזה, לא נחשבים כולם לפני האהבה. כלומר, כל מה שיכול, מהו הדבר שאדם אוהב יותר? זה השינה, השינה. מתוקה, שנת העובד. מתוקה, בקהלת שם, מתוקה שנת העובד. שאם אדם מסלק, הרמב״ם, הרמב״ם כותב את זה באיזה איגרת, לא יודע, שכותב לבן שלו, או, ל... או אחד מתלמידיו, צריך לשאול לרב, מומחה ברמב״ם, אז הוא כותב שבאמת שהוא לא, לא, לא יושן הרבה, וגם אם הוא רוצה, הוא לא מצליח, שהמושכלות והחוכמות וכו', מטריד אותו כל כך, ויותר מכל דבר, על העניות הדעת של בני אדם, והחכמים של... והדבר הזה מטריד אותו, ולכן הוא... אבל אני, אנחנו משלים לי שכר, ועל שכר, שאני, שכל החידושים שלי וכל הכתיבה שלי היא באותם השעות. טוב, אז הוא הבין ש... באמת, גם לפי הסוד, השינה זה זיווג. המיטה זה זיווג, עצמה היא זיווג. טוב, אבל... נראה כאן, כדן כולהו מילין אינו בזויין כמה. כל הדברים של העולם שהם בזויים לפני אותה אהבה. בגין כאן ביטן יש את כל הון ביתו, באהבה בו זה עוזר וקודשה בלכות נמי, אחי העביד, וכך, כך רק הלכו גם כן, כך הוא עושה. תן, הוא ממשיך לו את האור של הזין תיקונים האלה. בגלל שיעמיד אותה בכל השבעה ספירות שלה, ולא רק במדרגה של זה, הכוונה לחבר אותה אליו, אלא משלים אותה בכל תיקוניה. קודם כל, מי אחי העביד כולו, מי נשתעבד דון תחוטה? שכל האומות, מה הקשר? כן, בגלל שהם המדרגות של הקליפה. שהרי ודאי אחד בחסד, אחד בגבורה, אחד בתפארת, דקליפה, אחד בזה קליפה, אחד הוד. וישראל, אין להם כל כך... הם שיבת עממים. זה הארץ שיבת עממים, הכוונה שכל השיבה, הם כוללים אותם. והופכים אותם לאותה מדרגות, לקדוש. זאת אומרת, למקום קדוש שהתקדש שמו. דכולו עמי נשתעבד ונתחוטא. שהרי, אם אנחנו רק נעשה מלאכה נגד הזין הממין, נהרוג את הזין הממין, זאת אומרת, נבטל את כל הזין הממין, אז כל העולם כולו זה שבעת אומות, 70 אומות, סליחה, וכל העולם כולו הוא בסוד הזין האלה. וזה השבעה מינים שמשתבחת בהן ארץ ישראל גם כן. וזה כולה של השמיטה וכולי, שזה הכנעה של כל האדמה כולה, של כל העולם כולו. על כל פנים, צריך להבין את המסירות נפש הזו, שמדברים עליה, אבל מיד יש לי, זה רזה דה את השם
האמרת. אתה בתפילה, בביקורים, שאנחנו מביאים את הביקורים, אז בוא אומרים שם, להיות לך לאלוהים, דלכת בדרכה, לשמוע חוקה מצוותה, מפתה לשמוע בקולו. והשם יאמיר לך היום. כלומר, מה שאנחנו מסבירים עכשיו, מידה כנגד מידה. כמו שאתה אמרת, אמרת בשבעה חלקים האלה, ונראה שהפסוק הזה מדבר על דרכיו, מצוותיו, חוקה, משפטיו, נשמע בקולו, צריך לראות באוצרות רמח"ל, שם מסביר את הפסוק הזה, שהם כל העניין של הביקורים שאדם נותן באמת את הכי טוב שאצלו, זה הקדש לי כל בכור. זאת אומרת, הוא מקדש את ההתחלה, את כל היופי שמתגלה. שדרך אגב, שייך רק בפירות שמשתבכת בהם ארץ ישראל. כלומר, כל העניין של הביקורים. לא שייך בדברים אחרים, כן? אז בשעה שאמרת, כלומר, אתה העמדת הקדוש ברוך הוא את השכינה, העמדת אותה, אז גם הוא יעמיד אותך במדרגה כזו שכל האומות להיות לתפארת, להיותך עם קדוש ועליון. כן? אז זה כל הגויים, כן? עליון, ההמשך של הפסוק, עליון על כל הגויים אשר עשה לי תהילה לשם ולתפארת ולהיותך עם קדוש לאדוני. כלומר, אז יש לנו כאן עבודה לתקן, להעמיד את השכינה בשם הדרגותיה. כשלמד, יש שיעור שבסתא דשמיא עשינו על המנורה, על המנורה, הסבנו את הזוהר, ובאמת זה בשבעה קנה מנורה, זאת המנורה, כן, שציווה השם למשה רבנו. בעצם המנורה היא להעלות אותה מהת התאה לעילה, כך אומר הזוהר. וזאת אומרת לבינה, לאימא. והיא באמת, האימא העליונה, היא מאירה. כשהמלכות בעלותך, זאת אומרת את אותם שבע. אבל מה למדנו בחנוכה האחרון? למדנו שהרמח"ל מדבר על שבעה תיקוני רשע. שהמנורה של חנוכה, המנורה של חנוכה, זה באוצרות רמח"ל, מדבר שם על לעלות, אהרון צריך לעלות את השבע האלה שיקבלו מן השבעה התחתונות של העתיק. שעל ידי זה באמת כל האומות העולם. מי זה אומות העולם? אז זה שש קנים, שישה קנים, שהם החוכמות של מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומטה. שישה קצוות. מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומטה. שלוש בימין ושלוש בשמאל. אבל הנר המערבי, שהוא הקודש קודשים, הוא באמת, הוא נר התמיד. זה נר האינסוף, שממנו מתחלקים את כל השש. אבל בשעה שאדם, לפי מה שאנחנו לומדים היום, הוא עוסק בעיקר תיקון השכינה שמקבלת הזין דרגין דילה, מקבלים באינו זין דרגין תמירין דעתיק יומין. אז כאן זה סוף ותכלית כל התיקון. כשהערה באה מן המקור הזה, מן השורש הזה, אז ודאי שאין שום כתרוג שיכול להיות. הרי גם עניין של הקורבן שהיה בבית המקדש, וכל העבודה שהייתה במקדש, אז אפשר לראות באמת שהעבודה הזאת, בגדול, לא הייתה מאפשרת לכתרוג והדין לשלוט. באופן כללי אני מתכוון, עד ש... נעשו חשודים, הכהנים ובעוונות הרבים וכו'. אבל עד אז באמת העבודה, גם אם לא ראויים,
כלומר שאין מצב כזה שיקוב הדין את ההר. אנחנו לא רוצים לעשות כביכול משפט, צדק, לא רוצים לעשות, לא. אלא רוצים תשובה ורוצים תיקון. זה הדרך האמיתית. זה אין עניין כאן, מי שלא ככה, אנחנו לא סמוראי. אם לא ככה, אז שימות. שעתכו לו את הראש, הוא לא מצליח למצליח. רוצים רק את הטופ. כמו כאלה שרוצים תלמוד תורה, רק שפיצים. הגרמנים ככה רצו, כן. אז מי שלא, גם דאווין זה מה שרצה. מי, ככה הוא רואה כביכול את העולם, מי שאין לו את הכוח. אז הוא נעלם. זה לא נכון. בחסדה מנהיג את עולמו, אבל ודאי שהוא לא רוצה שאנשים יישארו טיפשים. ועל הרוב מבינים רק על ידי המכות. זה נכון. אבל העולם מתקדם, הוא מתקדם. וצריך לתת לו את ה... את האורך רוח הזה כדי שעשה תשובה. אבל אם באמת האורך הזה הוא לא נותן תשובה, אז הוא גם יכול לבטל את האורך רוח. הוא יכול לאפשר, כמו שאומרים. אבל יש דבר, כביכול, שלא מתאפשר לבטל אותו. וזה מה שאנחנו מדברים כאן. על האהבה הזאת, מים רבים לא יכולים לחבות את האהבה. כלומר, שאין מצב כזה להעלים, לחסות. גם ירמיהו, מה הוא אומר? סקוטה בענן. זהו, יש זמן שישחרונוני ולא יענה. כלומר, הסיתום הוא בהסכמה, ברשות של העליון, כדי ש... לא תתגלה אהבה. וממילא הדין שולט. כשיש האהבה, אז עובר הדין. אתם מבינים? אז יש פה עניין גדול מאוד שאנחנו רואים גם בדורנו ובימינו רואים את המסירות נפש הזאת. בהרבה אופנים אנחנו רואים אותה. בכל מיני דרכים, בפעולה של המלחמה, בפעולה של בניין ירושלים, בניין ארץ ישראל, ויותר מהכל, להציל נפש מישראל, לעשות את הכל כדי להציל לפעמים את ישראל מדעה כוזבת, מדעות כוזבות, וכמה אדם צריך להילחם בשביל דבר כזה. ולמסור את נפשו, גם שישימו אותו טיפש ובצועה וכו'. כלומר, בדרך כלל, וזה מה שרציתי לומר, בלי להיכנס לעובייה של קורה, בשלב הזה, זה עניין של הכבוד. אם האדם מבטל את הכבוד, זה מה שבפינות המרכבה מדבר, שאם האדם מוריד את הגאווה לגמרי, ואיש משה ענה מאוד, גם אם יהיו כל מיני כוחות שרוצים לבטל ולמנוע, אבל כמו שרואים כאן שלא יכולים לחבות, יש דבר שאין אני והוא יכולים לדור באותו מקום. וזה העניין הזה של הגאווה שהיא עבודה זרה של הדור. דהיינו העניין הזה של שחצנות הזאת, אני בראש, מי בראש, והזק של באמת מי בראש, כאן לא נותן את האפשרות גם כן של האהבה, זה ההפך של האהבה. זאת אומרת, כדי להגיע לאותה אהבה, יעקב היה צריך לרדת 7 שנים, הייתי אומר, הרבה יותר, אפילו החשמונאים, מה תקנו? תקנו את ההוד, אולי גם את הנצח. אבל דיינו בשתי מדרגות האלה שהיו פגומים עם ישראל. ותקנו אותם. ואז זכו לאותה התלהבות ולאותה גאולה. אבל יעקב אבינו בעצם תיקן את כל 7 האלה. כל 7 דרגין האלה. והשבעה דרגין האלה אפשר לומר באמת. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, 7 הרועים, כל אחד תיקן מדרגה אחת.
ואם תכלול אותם כולם כאחד, כן, בכפיפה אחת מהראש ועד הרגליים, זה התיקון השכינה. וזה באמת מה שראינו בתיקונים חדשים, שגם בהר סיני השכינה לא הייתה מתוקנת כולה, ולכן היה מקום אחר כך לעגל הזהב. איך אפשר? השכינה לא נכללת כולה בחופתה, כלומר כנסת ישראל לא זכתה ליום שמחת ליבו. הנה שמחה, שמחת תורה בתוך העגל הזהב, עם העגל הזהב, שם ויקומו העם לצחק ריקודים, לצחק, העם קם. אבל איפה השמחה, איפה החתונה? החתונה הייתה בשבועות, הייתה יום חתונתו. אז גם יום החתונה, אנחנו אומרים, היא עלתה לכתר. אוקיי, בסדר, עלתה לכתר. אבל עכשיו, באו שש, העיקר באמת זה השישה קצוות האלה, ולחכות לשביעית, לא לשש. למה השש? בלי החיבור הזה של הקצוות כולם, בלי החיבור הזה שמחבר את כולם כאחד, זה האהבה, זה בכל לבבך, בכל לבבך. זה לא יצערה ויצעתו יצערה, לא, אלא כל האופנים, זה מה שרמז לפני כן. זאת אומרת, בכל הצדדים כולם, רחימותה בכל סיטרין, לגו ולבר, למעלה ולמטה, בפנים ובחוץ. ולכן אם ייתן איש, מי זה האיש? הקדוש ברוך הוא. עכשיו אמר הקדוש ברוך הוא, כיוון דאחי עבד, הוא בנש וכל המסע בגין מודדילה, עננה מאחי עביד בגיני, בגין כבוז יבוזו לו, כולם יבוזו לו, יהיו כלום לפניו, והכל בגלל אהבה הזאת. סיימנו רבותיי בפינות המרכבה בכל זאת, ב-40 למטה, וכאן מגלה הפסוק סודו שהוא בסוד החשק ואהבה, רק באותך חשק השם לאהבה אותם, והם הנקודות של השם. שבהם תלויים ג' אבות, ועומדים לחבר בסוד האהבה. ישראל דיינו, הם עומדים לחבר את ישראל לאביהם שבשמיים, בסודם החוט המשולש לא מראה ינתק למעלה, ומי שמתחזק בזה אין הענן הרע יכול לו. שהענן הזה שכנגד העננים של הקדושה שהיו במתן תורה, יש ענן, ו כי על כן נאמר, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, בדיוק כמו שראינו. ולמה? אסגבנו, אסגבהו, כי ידע השמי. וכאן הוא רומז לנו דבר באמת שלא חסר, גם בטקסט חסר, דיינו המעתיק, הוא לא העתיק את הכל, כי בשם וכולי תלוי, ונקודותיו אולי תלוי הדבר, וזה בסוד הראש, כי בהיותם שלושה אבות, לא כל כך הוא הכוח, אבל בסודם בסוד ראש, בהיותם בסוד ראש, ואתה ירום ראשי על אויביו סביבותיי. זאת אומרת שצריך להבין בעצם מה המקור של האהבה של הקדוש ברוך הוא שיש לנו. כלומר, במילים אחרות, למה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל? אז לפי הפשט, היו אבות מיוחדים שמסרו את נפשם בדרכיהם, בדעותיהם, וכו' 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 וכו'. כל מה שתגיד זה לא מובן. הרי אח יעקב, סבל יעקב, כן? וסבא מיצחק. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו כל כך, וההפך,
הוא נכון, אבל אתם אהבתי אתכם. מה זה, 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 זה מן אהבה, כלומר, זה, זה כאן, אין לוגיקה פה, אין היגיון כאן. וגם אם תגיד, העניין הזה של מעשה אבות סימה לבנים, שהרי באמת ש, שגם הברית שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, הוא עשה את הברית הזו מכוח אברהם, יצחק ויעקב, שהם התחילו. נכון שבקרת איתנו ברית, עם כל יוצא מצרים, כל אחד, ואתם ניצבים, אתם ובניכם, מי שנמצא, מי שלא נמצא, כולכם, מהקטן עד הכי גדול, עשה איתנו ברית. והרמב"ן דרך אגב הוא אומר שזה הברית של האהבה של אתם ניצבים, והברית הראשונה של היראה, סוס אסיס, היא הברית של העתיד לבוא תתגלה, אבל היא תחילה עם פטירתו של משה רבנו. אתם ניצבים היום כולכם. רבותיי, עוד שנייה אחת, צריך להבין באמת את המרכבה בהרבה אופנים, בהרבה דרכים, וכל הפינות של המרכבה הם עומדים על פי כל פינה, היא שולטת בייחוד, בזיווג. יש זמן אחד שפינה אחת שולטת, יש זמן אחר שפינה אחרת שולטת, אברהם, יצחק, יעקב ודוד, כן. אבל בעיקר דוד המלך לא יכול לבוא, ויכול להיות שהוא היחיד שהבין את הוא הבעל הממרא, כן, לפסוק, השגבהו כי אדם, מה זה השגבהו? הוא נשגב מן הקלקול, כמו שלמדנו, נשגב, הכוונה שהקלקול הוא לא נוגע בו. אפשר להגיד שזה הקטר וכו', אבל זה לא בדיוק עניין, זה הדרך של החיבור, הסדר של החיבור. הסדר של החיבור, כלומר באיזה מעמד נמצאת כנסת ישראל ואיך היא מתחברת. כאן הוא רק רמז לנו בדרוש הזה דבר גדול מאוד שבקינת השם, גם הסביר שיש לה שני תיקונים השכינה, פעם בארבעה ופעם בשבע. וכידוע, ארבע ושבע זה אדנות שארבע פינות, וגם עכשיו עודה לשם, כן, מסתיימה מרכבה ביהודה, כן, כאן עכשיו היא נשלם התיקון, כמו שלאה, היא חשבה לפחות, והתיקון הזה הוא לא שלם, בגלל שצריך בנימין, מלכות מצד לא יהודה, אלא מצד דוד, ודוד יש לו גילוי רק על ידי שאול ובמיוחד יונתן, דהיינו בנימין, שהוא סוד המלכות, שהוא היחיד שנולד בארץ ישראל, והוא התיקון שנקרא רחל בתך קטנה שמדברים עליה. ועכשיו כדי להגיע לאותה מעלה כביכול של האהבה, של הגילוי של האהבה בלי הפסקה, אז זאת אומרת למילים אחרות שהקליפות לא שולטות. הרי כל מי שלמד זוהר וכתבי אריזל, כל העבודה היא כדי, סביב הנקודה הזאת, איך עושים כדי לבטל את הקליפות, לבטל את ההשפעה הזאת, איך להשליט את הקדושה, איך לסלק את ה... הנה כאן מסביר לנו, חוץ שהמסירות נפש הזאת זה המסירות של כל החלקים, זה לא חלק אחד. אנחנו אומרים נפש, ואפילו הייתי אומר נפש, רוח, נשמה וחיה ויחידה, וזה לא היה מספיק, אלא היה צריך לומר את השבע שנים האלה ברחל בתך הקטנה, בעניין הזה של הניקוד הזה של, שהם שלוש ניקודים, כן? אבל נכללים בהם, נכללים בהם בניקוד הזה של ההוויה, שבניקוד הזה של ההוויה, באיזה ניקוד מדבר? הוא
הוא הניקוד של היראה. זאת אומרת, לא זה שמלעולם, הניקוד של ההוויה הרגילה זה לעולם. שבח, עולם וקמץ. אתה צריך להעלים אותו. אז זה לא שייך למעשה כביכול בגילוי לתחתונים. מה הוא באמת זה שמי, סליחה, לא זה שמי לעולם. מהו הגילוי? זה השם, ליראה אותו. כמו שמסביר בייחוד. ועוד חזון למועד שנראה באמת שגם בייחוד הזה חיריק שווה יראה וקמץ. חיריק יוד, תחת היוד של הוויה, כאילו יש לי את הניקוד של יראה. כן? אז חיריק שווה וקמץ. ומי שמכוון בניקוד הזה, זה כי ידע השמי, הוא יודע את השם. והוא עשגי והוא. עכשיו, הלכה למעשה, כמו שאמרתי, זה כמו מדיטציה, כמו ייחוד קדוש. אבל הלכה למעשה, אני אומר עוד חזון למועד בעזרת השם, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.